אנחנו נפרדים היום ממפכ"ל המשטרה, יעקב קובי שבתאי. אמרתי את הדברים כבר בטקס לפני יומיים, אני אומר את זה גם כאן. רוצים להגיד לו תודה רבה קובי. שנים רבות של מסירות, שירות למען מדינת ישראל. יותר מ-40 שנות עשייה במשטרה. ובאמת, המפכ"ל ידע עליות. ידע מורדות, ידע אירועים של הצלחות, ידע אירועים של כישלונות, אבל אי אפשר לקחת ממנו את העשייה הזאת ואת התרומה למדינת ישראל ומסירות למען מדינת ישראל. אני רוצה לאחל לך, מפכ"ל אבשלום פלד, הצלחה ענקית. אתה איש נעול, איש מקצוע. אני התרשמתי מהיכולות שלך, באמת ההיסטוריה שלך על מה שעשית, מהימ"מ והגדעונים, דרך מפקד מרחב בחברון, מפקד מרחב בנגב, סממ"ז ירושלים וראש העד, ראינו את ההתנהלות, התפתחות, העשייה הכל כך גדולה, גם בתפקיד שלך כסמפכ"ל. עשית דברים נפלאים וגדולים, אם אני אזכיר את כיתות הכוננות, פרויקט שהיו שותפים לו עוד אנשים, אבל אתה הובלת אותו, ומ-70 כיתות כוננות, המשרד הזה פתח יותר מ-900. אני מאחל לך הצלחה. נאחל לך שבקרוב מאוד תהיה המפכ"ל של מדינת ישראל, וכולנו מתפללים ומאחלים להצלחה גדולה גדולה שלך.